באנגלית המילה בשביל השם יתברך הוא גד. מאוד קרוב המילה באנגלית גוד, טוב, מתאים ביותר. יש על לומר על השם, על עצמתו יתברך שום דבר, חוץ מזה שהוא עצם הטוב. גם ביידיש, מדרגה אחת יותר גבוהה מהאנגלית, אז גם השם זה גוט, וטוב זה גוט. יש משהו פילי ביותר, על פי וורד של הרבי הרייץ, הרבי הקודם, שהוא מביא את הגמרא, שכל בוקר היו חכמי ישראל נכנסים לדוד המלך, שהוא המנהיג להיטיב עם העם, גם בגשמיוס וגם ברוחניוס. והיו מתעוננים בפני דוד המלך, שעמך ישראל צריכים לפרנסה, אין להם פרנסה. אז דוד הציע כך וכך כמה דברים, עד שבסוף דוד אומר להם, פשטו ידיכם בגדוד. שצריך לצאת, לעשות מלחמה, ולהוציא את השלל. וככה יתפרנסו עם ישראל. אומר הרבי הקודם, הרבי הרייץ, שגדוד, המילה גדוד בגמטריה טוב. הוא לא אומר שגדוד זה נשמע לי כמו גוד באנגלית, אבל הוא רק אומר גמטריה שגדוד שווה טוב. הוא אומר שבשביל פרנסה צריך להתעסק בעבודת הבירורים. ומי שרואה רק חסרונות במציאות שהכל על הפנים, הכל קשה, אז הוא לא יצליח אף פעם לעשות עבודת הבירורים. זה רק מי שרואה את הטוב, שיש נקודה, ניצוץ של טוב, בכל דבר ויוצא בפירוש בשביל לשלול את זה, לקחת את זה, להוציא את הטוב, אז יש לו סיכוי טוב ואפילו בטוח שהוא יצליח לעבוד את עבודת הבירורים. אז הוא מפרש שפשטו אליכם בגדוד, שתראו את הטוב ותפשטו כפשוטו את היד בשביל לקחת, להוציא את הטוב, את הניצות של הקדושה מתוך הקליפה שאופפת ומסתירה על גבי הנקודה הטוב. אבל לענייננו עכשיו הוספנו עוד מימד דברת הזה, שגדוד בעצם זה גוד, הכי טוב, זה גם קד, זה גם השם בעצמו.